זה לצאת לחגוג חג עצמאות אחרי שנה של קורונה. מרגש בטירוף. אני פשוט מרגישה כאילו יצאנו לחופשי מכלא, אבל לא הייתי בכלא אף פעם, לא יודעת, אבל מרגש. החלטנו שאנחנו בגילנו כבר יכולים לחגוג יחד עם הצעירים. אז זה כיף. ואנחנו שמחים שחזרו להופיע גם לאומנים, גם לאנשי הבמה, ואיזה כיף לשבת בסירה. איך זה לצאת להופעה סוף סוף בחוץ? וואו, שנה אחרי זה פשוט מדהים, התחושה הזאת שניתן לא לעשן סיגריה, סליחה, אנחנו לא מעשנים פה, אבל באמת כיף גדול לבוא להופעה, שהיא קורונה סטייל, אבל זה נראה נהדר. זה לצאת אחרי שנה של קורונה, לחגוג את חג העצמאות? מדהים, הלוואי כל שנה היה אופציה ביום העצמאות להיות ככה בסירה ולראות את ההופעה, אחלה אופציה, לא קשור לקורונה בכלל. אני פה עם הבן המאמם שלי, עם בעלי כפרה עליו, עם חברה, הבן שלה, כל המשפחה, ובאנו לחגוג את חג העצמאות ולהחזיר קצת את השמחה ללב. מותר לצאת מהבית, אין קורונה, הכל סבבה. כן, הכל סבבה, חוגגים. יום העצמאות, 73. זה יום העצמאות, זה חג מצוין, זה שנה. כן, אנחנו עם תינוק, הגענו. אנחנו מבית ספר שדה עופרה, באנו לבלות, לחגוג את חג העצמאות פה בירושלים, הכי כיף בעולם. לחגוג למדינה 73, אחרי קורונה, קשה מאוד, קשה מאוד. אני שם שעברה ממש רציתי לחגוג פה. ועכשיו סוף סוף אפשר. מרגש ממש, אני גררתי אותם ממש. באתי, הערתי את ליאת, את אודי, באתי להעיר אותם. חייבים לחגוג בירושלים, חייבים לחגוג בירושלים. ככה, האמת, קצת הפוגה מהקורונה. בערים בצפון לא עשו מסיבות ואירועים גדולים. אמרו נבוא לכאן, נראה קצת עולם, נראה אנשים. באמת נצא לשמוח ביום העצמאות של מדינת ישראל. חג